אפשר? כן. טוב, אני שמח שאני מופיע אחרי תקציב פתוח. תקציב המדינה... מה? למה אמרת תקציב פתוח? להספן אותנו. למה, מה אתם? תקציב פתוח. בקיצור, מה שאני אומר, תקציב המדינה לשנת 2019 הולך לעמוד על 400 מיליארד ש"ח. 80% ממנו הוא סגור, אז בסופו של דבר כל הדיון הציבורי מתנהל על גרוסו מודו 80 מיליארד ש"ח. פנסיה פתוחה, הפרויקט שאנחנו עוסקים בו, עוסק באפיקי החיסכון לטווח בינוני וארוך. מדובר על 1.6 טריליון ש"ח שמסתובבים בשוק החופשי. כולנו עובדים, כולנו חוסכים. פנסיה וקרנות השתלמות, קרנות נאמנות. הכספים האלה דרך הגופים המוסדיים מנותבים לשוק ההון וזורמים לענפים שונים במשק. מה שאנחנו עושים, אנחנו אוספים את כל הדאטה על ההשקעות האלה ברמת הנכס הבודד. הגופים המוסדיים מחויבים פעם ברבעון לפרסם איזה נכס גידול אתם מחזיקים, כמה מחזיקים בבנק הפועלים, כמה לאומי, כמה באורקל וכאלה. אנחנו סורקים את כל הדוחות האלה מהאתרים של הגופים המוסדיים. לאחרונה בעקבות פניות שלנו לרגולטור, הוא חייב את כולם לפרסם את זה במקום אחד, שזה קצת מקל עלינו. אנחנו מורידים את הקבצים, קוראים אותם, שזה אתגר בפני עצמו. הדוחות הם דוחות אקסל שבנויים לעין אנושית ופחות בנויים לקוד. אנחנו צריכים לקרוא על זה 80-85% מהדוחות האלה. יש בשאר הדוחות באגים מסוימים. אחרי האתגר של הקריאה יש גם תהליך של טיוב, כי הם יכולים לשום אורקל באלף ואחת וריאציות, בעברית, באנגלית, אורקל בעם, אורקל NTP. אנחנו צריכים לטייב את זה, לראות שאלה באמת אותם נכסים. בסופו של דבר אנחנו מציגים אותם באתר שנקרא פנסיה פתוחה. האתר הזה הוא באוויר כבר פחות או יותר 3-4 שנים. אנחנו כבר שנה ומשהו בתהליכים להעלות אתר חדש. אנחנו בשאיפה להעלות אותו בשבועיים הקרובים. אם לא שב, תסגור את הפרויקט. ההבדל בין האתר הנוכחי לאתר החדש הוא שאתר הנוכחי זה משהו שהוא nice to have. נכנסים, רואים פחות או יותר שמות של מניות ואג"חים ויוצאים החוצה. האתר החדש הוא בנוי ככלי. אנחנו רוצים שהמשתמש יבוא, יכניס שאילתה ויקבל תשובה. נניח כמה מהכספים של הגופים המוסדיים מושקעים אצל שאול אלוביץ' שעכשיו הוא בכותרות. אם זה בחברת, בכל השרשרת של הפירמידה שלו, כמה בבזק, כמה באג"חים, כמה במניות, אפשר לראות היסטוריה, אפשר לראות איזה גופים מוסדיים מחזיקים יותר, פחות. כמה מהכספים שלנו מושקעים בחו"ל, כמה מהכספים שלנו מושקעים בחברות הייטק, פי מגזרים, חשיפה מטבעית. כל וריאציה שאתם רוצים, אפשר ליצור שאילתה ולקבל את זה חזרה. אנחנו, היתרון שלנו, אני אקדים ואומר שיש חברות מסחריות שעוסקות בדאטה הזה ומוכרים אותו באלפי שקלים לחודש, אנחנו מספקים אותו חינם לציבור. אנחנו מנסים ליצור ערך מוסף בכך שאנחנו הולכים לנכסים הלא סחירים. התחלנו עכשיו לחקור את החזקות הנדלן שלהם. הם מחזיקים, לא הבניין הזה, אבל בניין של גוגל קמפוס הוא בהחזקה של כספי הפנסיה שלנו. בניינים בחו"ל. יש גם נושא של קרנות השקעה שכספים דרך מנהלים פרטיים זורמים לאפיקים שהם לא שקופים. אנחנו עכשיו מנסים לנתח ולהבין לאן הכספים הולכים משם. לגבי המשימות, אין משימות לכתוב הזה, קצת לא מסודרים, אבל יש קצת, נכון. אבל אני פה מדבר כי אנחנו צריכים אנשים שימשיכו איתנו מעבר לקטון הזה, בעיקר אנשי קוד, אנשי מעצבים, אני חייב מעצבת, המעצבת שלי חתכה עליי. לקטון הזה אנחנו צריכים מעצב, מעצבת. כן. תראו,
יש בעיה עם הפרסום של הדוחות. הגופים המוסדיים מפרסמים, עד שאנחנו התחלנו לעסוק בדאטה הזה והתחלנו לדבר עם הרגולטור ופרסמו איך שבא להם. אנחנו הורדנו את הטווח טעויות מנניח 20-30% דיווח שגוי ל-10% בעקבות תלונות שלנו וטיפול, שיתוף פעולה מלא מצד הרגולטור. היום אנחנו עובדים על קוד שזה יהיה מערכת שהגוף המוסדי יצטרך להעביר דרך תקרא לזה, הממשק שלנו, את הדוח ולקבל חותמת שהוא באמת דיווח כמו שהוא היה אמור. נניח שבשם נכס לא יהיה לי רק מספר, או שלא יהיו נתונים במקומות שהם לא צריכים להיות. אתה רוצה לספר על זה? אז זה משימה תקופה? כן. בעצם מה שמשה תיאר פה, רגע אני אעבור פה לפרונט שנייה, מה שמשה תיאר פה זה פרויקט שהוא מופרד, זה פרויקט בן ממה שעשינו מהפנסיה תקופה, ולפרויקט הזה אני צריך גם מעצבים, או מעצבות כמו שאמר, וגם אנשי פרונטן. חלק של הפרונטן עוד לא כתוב, אז אם אתם רוצים להיכנס ככה למשהו שהוא טרי ואתם רוצים להגיע את פרטמם, אתם מוזמנים ומוזמנות. ויש שם עבודה די מודיבה, עם הרבה מאוד נתונים והרבה מאוד רקע מעניינת, אז בואו שם, מה שאפשר לראות יותר. אני רק אציין מי קהל היעד שלנו, בעיקר עיתונאים, גופים בעלי אג'נדה, חברי כנסת שלאחרונה התחילו להתעסק עם הדאטה הזה. אנחנו מחפשים גם אנשים שיבואו ויחקרו, אני איש שוק ההון, ויש המון, המון רעיונות איך לחקור את הדאטה הזה ולהפיק ממנו תובנות. וכמובן הרגולטור שעושה בו פחות, פה ושם שימוש, בעיקר נעזר בנו בתור משוב לדיווחים של הגופים המוסדיים. תודה.